שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת ואתחנן. 515 תפילות התפלל משה רבנו בפני הקדוש ברוך הוא להיכנס לארץ ישראל, ולפני התפילה ה-516 אומר הקדוש ברוך הוא למשה, רב לך אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. במילים אחרות הקדוש ברוך הוא אומר למשה, 515 תפילות לא היה אכפת לי שתתפלל, כי ממילא לא היית נענה. אבל התפילה ה-516 היא התפילה שהולכת לגאול אותך. אז רק רגע משה רבנו, למה אתה מפסיק להתפלל? למה לא תתפלל את התפילה האחרונה? הלוא הקדוש ברוך הוא אומר לך, לחץ נא על הכפתור הזה שוב, והנה אתה נכנס לארץ ישראל. אומר לך משה רבנו, יקירי, ביחסים שלי עם בורא עולם, אני אמור לקבל תקלות, להתפלל עליהם וכך לפתור אותן. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא אומר לי, לא מדובר בתקלה זמנית, לא מדובר במשהו עדין, לא מדובר במשהו שאני רוצה שתפתור, מדובר במשהו שאני לא רוצה שתפתור. ואם אני לא רוצה שתפתור, גם אתה אמור לא לרצות לפתור זאת, ומשה רבנו נענה לאתגר. אומר משה רבנו לעם ישראל ולקדוש ברוך הוא, אם אתה חושב שלא כדאי שיכנס לארץ ישראל, למרות שאני מאוד רוצה, למרות שאני מאוד תאב, למרות שחיי אינם חיים ללא ההבטחה האלוקית הזו, שהעם יגיע לארץ, למרות שאני מרגיש רע בתור מנהיג של עם ישראל, שמוביל אותם אל חוף מבטחים, אבל לא עולה איתם לאותו חוף, למרות הכל. אם אתה הוא זה שאומר שזהו הדבר הטוב ביותר, מרגע זה ואילך אני רוצה את הדבר הזה. אני לא רוצה משהו אחר. בין אם אתה עושה את זה כעונש, בין אם אתה עושה את זה כשכר, בין אם אתה חשבונות לדור הזה או לדורות הבאים. אם אתה הקדוש ברוך הוא החלטת, רב לך, אני לוקח ואוכל את אותו רב לך באהבה, ואומר, ברוך דיין האמת. אתה דנת, אתה הורית, ועליי מקובלת דעתך והפסיקה שלך. זה אומר לגבי כל אחד מאיתנו. לפי הקדוש ברוך הוא אומר, הישועה שלך, או לפחות מה שאתה חושב שזו הישועה שלך, היא לא באמת בשבילך. אני לא רוצה להעניק לך אותה. התפללת, ניסית, גם את התקופות בהן אתה מעביר את התפילות, תלמד לקבל באהבה. כי אם השם אומר רב לך, כנראה שבאמת לא כדאי להוסיף לדבר אליו עוד בדבר הזה. ברכת שבת שלום וברכה ממני, מכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ, ומה לא, וברוכים תהיו.